מעכשיו גם בנייד. מהות. הכל ארוך ומוכן להוציא לדרך את ההתמודדות. שיננו רואקו עם הדפקשן הראשון. הפועל תל אביב. אחוזי קנייה, 54% מחוץ לקשת השלוש. גם בצד השני שלושה נכנסת, זהו מנפורד. אחד הסטריק שוטרים המשובחים שיש לליגה להציע. גם הוא, צריכים ללכת אליו יותר, בטח שמשחק עם הגב לסר. בראון, גינת. מוותר על השלשה בשביל החדירה, איזה יופי, הוא משאיר לאונואקו. גינת ואונואקו, כיף לראות. כן, קצת הלנתי על העניין שהכדור לא עובר דרכו. השאלה אם מוסרים לו רק שאין ברירה. כי פה באמת היה מהלך יפה, ותומר גינת. אונואקו! זה הכל. ג'יקיצ'ו. אריאל נעל, שתי חסימות. מגיע לתוך הצבע, נעצר על האותיות, ויכול להוציא זריקה. 11 נקודות, אדם אריאל. תסתכל, מפסיק את הכדרור בצעד וחצי, ואז מוריד, אופ, את הכדור על הרצפה. מה אתה אומר? אני לא יודע. בכל מקרה הוא מסיים את זה יפה. קרינגטון נותן לו ללכת ימינה. בראון עכשיו תקוע, מקרי, עם ההטעיה. סוף שעון, מקרי יעשה הכל לבד עכשיו, כי אין ברירה. זה נקרא לעשות לבד. כבר הזו, לא קורה מן הכלום, חוץ מזה שהשעון ירד לחצי. לא הצליחו לנצל. אבל הנה הפעולה היפה, איך הוא יוצא מהחסימה, סנדר ונט. אבל זה גם, כן, קודם כל אנחנו... נותן את זה לקורנליוס, יופי לאנקינס, תחת הסל, וככה מפעילים את האיש הגדול, 4 נקודות רצופות שלו. מנפורד, הפעם אומר, אני הולך לשתיים, נמאס לי מהזריקות המופרעות ממרחק. רוצה אתכם על הרצפה, ממש כמו שראינו בהתקפה האחרונה של הפועל תל אביב. רצפה הייתה גם הייתה, והאסיסט הענק של אונואקו בפעם. רנדולף, הכל עובר דרך רנדולף. קצת תקוע עכשיו, סמית מקבל, סמית מרים את זה כמו גדול! והנקינס נועץ, והמשחק הזה... זה שוב סוף שעון, תומר גינת תקוע. מנפורד משתלט בקושי, הזריקה שלו לא טובה, אונואקו! נמאס לו שם בצבע, ונותן גם את הטרשטוק להנקינס. פועל ירושלים תחפש נקודות, עם הסקורר שלה זהו רנדולף, יש לו כבר 20, רוצה עוד 2 כאלה, קצת בורח לו, לא. בלייזר קצ'ן, שוט! בלייזר צולף, מוריד את ההפרש הזה. עכשיו בוא נראה אם ממשיכים ללכת אליו כשאונואקו פה. אופה. הרקינס, יופי של תרגיל אאוט. ואיזו חסימה מאחורה ובצד השני, בלייזר תקוע ומאבד גם הוא. איזו בזיזות, אונואקו רוצה, הוא רוצה! לא בטוח שהוא היה צריך לגוע בכדור, הוא נכנס גם. שוב 10 הפרש, תל אביב, קרינגטון. בין שניים, מועד, כמעט מאבד, מוציא את זה לבן אלה קצ'ן שוט מהפינה. יצא המקסימום מהאירוע. ומאוד מהיר על המשרוקית. ונה פנוי לעוד שלשה. תרשום, תרשום, פסק מן של דני פרנקו. הרימות של פיל סמית, עכשיו זה שניים מול שניים. סמית עכשיו באחד על אחד, סמית זה סמית! מחטיא את הלאפ. וברטימור יוצא קדימה. מנסה לדחוף את קורנליוס, להשתחרר ממנו, לייצר זריקה זו, זריקה קשה! וואו, איזו דרגת קושי. זה יותר מהממוצע אגב. קורנליוס לשלשה! קצר, הריבונד אצל הנקינס, יפה עם פינגרול ונותן את הטרשטוק לאונואקו. אני יודע למה המאצ'אפ הזה של בלייזר על ברטימור, ולא קרינגטון על ברטימור ו... ובלייזר על... בין שניים! איך הוא מגיע ללאה בקלילות! 0-3 ממרחק, קרינגטון, הוא את שלא עושה. חותך את ההפרש בחצי, רק 3. בפוזשנים זה פוזשן 1, תימור רוצה לעשות מזה 2, אם אונואקו לא זורק, נותן למקרי. הולך ימינה, מגיע לתוך הצבע, משאיר יפה לגינת. יופי מקרי, יופי גינת. גם מבקש לחץ על כל המגרש ברגע שהכדור בידיים של הפועל תל אביב. תודה, בינתיים, קרינגטון עולה גבוה ומניח ואומר לשופטים, תנו לי גם איזה... הריבון של ברטימור, יש לו את מנפורד פנוי, מנפורד הולך לאחד על אפס, מנפורד! שם את השתיים, בסק מן של ג'יקי! דני פרנקו מזכיר לשחקנים את הוידאו, אומר מול לסיונה, היה להם כמעט את הסיטואציה לא לאבד את הקלעים שלהם. תודה נועה, רנדולף נחסם, הריבון של הנקינס מניח את השתיים! ופרנקו ידע ואמר, אם יהיה פה סל, ידעו מי בא לקבל, מנפורד, איפה עבירה, איפה עבירה, הנה עבירה. מנפורד, מדויק, פסק זמן של ג'יקיץ', קישור.
מהיר זה קרינגטון, הוא ממהר, מנפורד מציק לו, הוא משאיר אותו מאחורה, עולה לשלשה, זה קצר, אבל יש עבירה לשלוש זיקות! עבירה של... ערב 7-9, 16 נקודות. השנייה בחוץ! ואגב... קרינגטון, לעוד אחת, מכוון, מדייק. עכשיו צריכה לבוא עבירה מהירה של ירושלים. מה עושה הפועל תל אביב? מנפורד מקבל, איפה הפאול? אין פאול! אין פאול! יש ברטימור, עכשיו אין פאול! ויש ניצחון תל אביבי! אלא אם כן תיכנס פה שלושה והחצי של סמית, זה בחוץ! והפועל תל אביב מנצחת! זה היה קשה, זה היה בשיניים! הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.